שומע, אתה לא מבין מה קרה לי היום. כן, מה קרה לך? אנחנו כאן תקשיב, במד"א, הלכתי וואי, אחי, נעשה איזה פה מעצבן סיור, ילד הזה. מה קרה? הוא לא נתחיל. סותם, עושה לי סיור במד"א. מי זה? מה השם וואי שלו? וואי וואי, אני כותב עליו פרטי. בוא נראה, ליאם בוניבון, הבן אלף הזה. בוא נשלח לו הודעות, הנה ליאם בוניבון. לא, אתה עושה לך בעיות כאילו? בוא נלך לטפל בו, בוא. אני בשמחה אלך לטפל בו, חכה, אני עכשיו מתכתב איתו. נראה איפה הוא בוא, נמצא. בוא נלך להגן לזה מוצאת על הראש, בוא, איפה הוא? שאל אותו מה המקום שלו אם מחזיק גבר. שואל, בוא נראה אם יש לו ביצים. ליד מודורסית. יאללה, בוא, יאללה, מטפלים בוא. בו. יאללה. הגיע הזמן לחנך את האנשים בעיר הזאת. איפה הוא? בום בערך? מה זה הבחור שם שיושב על המדרגות? כן, זהו. לא הבנתי, מי זה? מי הוא חושב שהוא? בוא נצא. בחור, מה? איך קוראים לך? אני ליאם, ליאם מה? בוניבון. כן, מה אתם מה רוצים? הבחור? אתה הבחור. איזה בחור? מה עשיתי? תקשיב ותקשיב לי טוב. פעם אחרונה שאתה ככה חופר, יא לא, בן מה של עשיתי? זונה. יא בן לא שרמוטה, בוא לפה. עשיתי כלום אבל! בוא, לא, יא בן אוי. לא עשיתי כלום! סתום את הפה שלך. יא חופר, יא לא בן עשיתי זונה, כלום! כמה אתה מדבר. פעם לא אחרונה, עשיתי פעם כלום הבאה אבל! שאתה עושה את זה, פעם שאתה עושה את זה, אתה מת. אני אדקור את לא אמא עשיתי שלך. כלום! תקשיב, עכשיו הוא מצלם אותך, הוא לימד אותך וואו. בטיקטוק, יא בן זונה. אבל לא עשיתי כלום! שרמוטה. כולם יראו את הפרצוף המכוער שלך, יא... וואי, מה אני לא אומר עשיתי עליך. כלום. כי אתה מרביץ לי? יא בן לא, שרמוטה. די, פעם הבאה שככה אתה מדבר וכמה אתה חופר, אני בא אליך, דוחף את הסכין הזאת לתוך... אתה יודע לאיפה. פעם לא, אחרונה, צפה פגיעה ליאם בוניבון. מה עשיתי? מה עשיתי? אני לא מבין למה זה מגיע לי. איזה כאבים, איזה כאבים. אוי, הגיע הביתה. אוי, אוי. מה זה? מי זה? כן. תקשיב, בבקשה, תקשיב. תקשיב, היה איזה שתי אנשים, אני לא יודע מאיפה הם באו, לא יודע מי הם. הם פשוט באו אליי והתחילו להרביץ לי עם מצ'טה, לדקור אותי. ולא יודע למה, זה נראה לי בגלל סרטונים שלי בטיקטוק. תמיד מעלה. תסביר לי שוב הכל מההתחלה. לאט ורגוע. היה איזה שתי אנשים, אוקיי. שהם באו פשוט להרביץ לי, ואחד מהם דקר אותי, אתה יודע למה? ואני חושב שזה בגלל סרטונים שלי בטיקטוק, אבל אני לא בטוח. הם אמרו לי שאני חופר. אני מבין. תן לי 5 דקות, אני אבדוק לך את העניין עם הקשרים שלי. הלו? שלום. טוב, תגיע אליי בעוד כ5 דקות. מצאתי אחד מהם, את השני כנראה או שאני לא אמצא, או שנביא כבר מהבחור השני. סבבה. טוב, אז... מתי להגיד לך עוד 5 דקות? כן, עוד 5 דקות אצלי. יאללה, ביי. ביי. בוא נראה מי זה. טוב, הופה, הנה הילד כאפות הגיע. תהיה רגע, אתה מקשיב? תשב פה. מה? תשב לידו, אני מפחד ממנו. אז תשב פה. אוקיי, אתה יכול וואי, איזה לעבור. באסה שינה לי את המצ'טה עכשיו. טוב, בוא נבקש תירגע. טוב, אתה יכול להסביר לי מה קרה? מה קרה באיפה? מה שאמרתי לך מקודם, אני עושה הרבה דברים ביום יום שלי. איתו. איתו? כן. בוא, מעניין אותי לשמוע את הצד שלו.
בוא נשמע אותו קודם. טוב, תסביר לי. מה קרה? טוב, אני העליתי סרטון בטיקטוק, לדעתי זה סרטון ממש טוב. מאוד טוב. הוא פשוט צפה לי בסרטון והגיב תגובות שלא רציתי לדעת, כאילו, או מה שאני חופר ודברים כאלה. ואז אני הנחתי לי ליד הבית שלי, שכחת את הילד כאפות. ואז הוא פשוט בא אליי ודקר אותי עם מצ'טה. חבר שהוא וואי, איזה צילם את זה כיף זה מהצד. היה, אחי. חבר שהוא צילם את זה מהצד. אני מבין. אז אוקיי, אתה מקשיב? אני מקשיב. אז אני אגיד לך ככה. או שאתה אומר לו סליחה ואנחנו נחליק על הדבר, או אתה לא נראה לי מבין מה... אמרתי לך אחי, אתה משהו. לא מבין, אתה לא מבין. אתה אומר לי לשבת את עצמך, אני אגע בילד הקטן הזה גם. אמרתי לך שום. לעצור, תעזוב אותי, אה. תעזוב אותי. אז מה אתה מפחיד אותנו? לך לשם. לא, בוא נקשיב. תעזוב אותי כבר. יושב. טוב, אז תקשיב, הצלחנו להגיע לפשרה. אתה מעלה פחות סרטונים, אתה עושה קצת פחות בלאגנים, גם תחסום אותו בטיקטוק כדי שהוא לא יפריע לך. יש לכם עוד משהו להגיד למישהו? תקשיב. אני מוכן להגיע לפשרה הזאת, רק אם אני יכול להרביץ לו עוד פעם. לא, זה לא יקרה. לא. אבל זה זה לא כיף. יקרה. לא. טוב. טוב, מה? רגע, מי זה? מה זה? כן? מי אתה? אמרתי, מה אתם עושים פה? וואו. כולם ידיים למעלה, כולם פה. כולם. תקשיבו, פעם באה, שאתם מנסים לדבר ולפתור עניינים, לדעת עם מי אתם מדברים, הכדור שיש פה בתוך הנשק יצא לתוך הראש שלכם. יאללה פליפה, זזנו. יאללה. אף אחד לא זז, מה שאנחנו עושים. אני מצטער שלא הצלחנו לפתור את הבעיה, אבל לא נורא. אולי פעם הבאה.